representante de la Embajada de Israel a dirigirnos unas palabras. Shalom lekulam. Entonces en hebreo, ¿verdad? יש פה הרבה פנים מוכרות, בין אם זה מורים של, של הילדים שלי או חברים פה ממקסיקו, אז באמת זה, זה תענוג. אנחנו כשגרירות מקבלים את, ה, את התוצר שלכם, את היהודים של מקסיקו שמחונכים בבתי הספר. והנושא של הוראת ישראל הוא, הוא משהו כל כך בסיסי ופונדמנטלי בחינוך, שאתם צריכים באמת להבין שכשאתם עושים עבודה טובה, רואים את זה ומרגישים את זה. היחסים בין מקסיקו לישראל, בין השאר, מתבססים גם על הגשר שהקהילה היהודית בונה בין, בין שתי המדינות, והבסיס של הגשר הזה הוא, הוא ללא ספק הקרבה והיחסים והידע שיש לקהילה לגבי ישראל. אז כשאתם באמת מחברים את הקהילה הזאת לישראל, אתם מחברים גם בין שתי המדינות, וזה משהו שהוא לא יסולא בפז. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה. שנית, אני רוצה להודות למארגנים כמובן. אני לא אחזור על השמות, ואני לא הולך להגיד שאני לא אחזור על השמות ואני אחזור, אבל רק להגיד לבית הספר יבנה ולסוכנות שבאמת מובילה את העניין הזה בתמיכת קרן היסוד באוניברסיטת עברית, כל הכבוד, זו יוזמה מדהימה והחשיבות שלה מאוד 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 מרכזית. ואני רק רוצה שתיקחו מפה, מבחינתנו, כשגרירות, דבר אחד, שאתם באמת ובתמים עוזרים לבנות את הגשר בין המדינות, ומה שאתם מנחילים אצל הילדים, הם לוקחים את זה אחרי זה איתם, כשהם יושב ראש של ועד חינוך, או נשיאים של קומיטה סנטרל, או שהם הולכים אחרי זה לעולם העסקי פה, או לפוליטיקה. והרבה מאוד זה ההשפעה שלכם, ולכן חשוב שתבינו שרואים את זה ומרגישים את העבודה הנהדרת שאתם עושים. אז תודה רבה ובהצלחה. מזמינים, אני עובר מספרדית לעברית, בלבלתי, מזמינים את שליח נציג קרן היסוד במקסיקו, אנדי ויסנר, להגיד לנו כמה מילים, בבקשה. שלום לכולם, יפה לראות אולם כזה מלא, מלא שליחים מכל מיני מקומות, זה עושה טוב לנשמה, אני חייב לציין את זה. אני שמח שמקיימים כאלה כנסים שנותנים לכם כלים לעשות את העבודה טוב יותר. קרן היסוד הוא הזרוע הפיננסי של הסוכנות היהודית, ו... נושא החינוך היהודי הציוני בתפוצות זה אחד הנושאים שמרכזיים במצע של הארגון. אנחנו שותפים עם הסוכנות עשרות שנים בהרבה מאוד פרויקטים, עשייה ארוכה, ואני מניח שהיא תמשיך לאורך הרבה מאוד שנים. לא באתם לשמוע אותי, אז אני כבר אפנה את הבמה, אבל אני רוצה לאחל לכם שבאמת יהיה לכם כנס פורה, מוצלח, ושתמשיכו עם העבודה המבורכת שאתם עושים. אלון כבר אמר את זה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, שמהיום הראשון, אחרי שאתם יוצאים מפה, יכולים כבר להעביר את המסר ישירות לילדים, והם גדלים עם זה. אז תודה רבה, ושיהיה בהצלחה. ואחרון אחרון חביב, קרלוס רחמנה, יושב ראש ועד החינוך, שיבוא להגיד לנו כמה מילים. En español, ¿va? Bueno, okay, en español. Desde el punto de vista de nosotros como voluntarios, como liderazgo comunitario, la principal, una de las principales razones de ser de nuestros colegios es mantener la identidad judía. Esa identidad que tenemos, obviamente se ve en las familias, se ve en las casas, pero una de las formas más importantes de mantener esa identidad judía es a través de ustedes. Ustedes son los responsables de dar continuidad a esa identidad. En los últimos años hemos hecho algunos estudios, algunos análisis,
de qué es lo que pasa en comunidades migrantes como la de nosotros. La cuarta generación, que es la que ustedes tienen hoy en los salones de clase, normalmente no comparte la misma identidad que las primeras tres generaciones. Digamos que nosotros somos esa tercera generación que nos tocó platicar con gente que llegó de Europa, gente que llegó de Israel, gente que llegó de Líbano, de Damasco. Pero a esta cuarta generación ya no le tocó vivir eso. O sea, ya no le tocó comer la comida, si acaso le tocó comer kipe con guacamole, si acaso le tocó pues ya un híbrido de ciertas cosas que no necesariamente pues va de acuerdo con nuestra, con esa identidad que compartimos estas tres primeras generaciones. Entonces, hoy en día el reto que hay dentro de los salones de clase, pues cada vez es más importante poder mantener esa identidad. Por supuesto que la relación con el Estado de Israel ha venido cambiando, el sionismo que nosotros aprendimos es diferente al sionismo que se vive hoy en día, al sionismo que nuestros chavos y nuestros hijos ven en el salón de clase. Entonces, pues esa responsabilidad hoy, la verdad es que no podría estar mejor, en mejores manos que en manos de ustedes, en talleres como estos, seminarios como estos. Ari, extraordinario el esfuerzo, la verdad es que cada año nos sorprenden con este tipo de esfuerzos. Sharon, mi respeto siempre al trabajo, y pues a todo el equipo, el Colegio Yavne, gracias por recibir a todos los demás colegios, impresionantes las instalaciones, Marca, linda, felicidades. Pues no me queda más que agradecerles a todos por ahora sí que su esfuerzo y su presencia, pues muchas gracias, felicidades. Bueno, Javerim, ahora sí, sin más discursos y palabras, vamos a arrancar el seminario. Todos ya están divididos en sus grupos y saben los salones a dónde ir. No, afuera de los salones.